אני מחזיק בידי משקולת מאוד מאוד מיוחדת שנמצאה בסינון האפר פה בעמק צורים. האפר הוצא מיסודות הכותל צפונית לעיר דוד, באזור קשת רובינסון, ומשם האפר הגיע לפה לאזור הסינון פה בעמק צורים. המשקולת הזו מתוארכת לתקופת בית ראשון, ועל המשקולת יש כתובת של המילה בקע. המשקולת, בקע, המשקל שלה הוא מחצית השקל. בקע לגולגולת מחצית השקל. כשהיו מביאים את מס מחצית השקל למקדש, בתקופת הבית הראשון, לא היו מטבעות, ואז הם השתמשו בביצעי כסף, בחתיכות כסף, ואז היית צריך לדעת את המשקל האמיתי על סמך המשקולת הזו שנמצאת בידי. משקולות הבקע בתקופת בית ראשון הם ממצא מאוד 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 נדיר. אבל המשקולת הזו עוד יותר נדירה, כי הכתובת שמופיעה עליה היא מופיעה בכתב ראי, כלומר שהאומן שחרט את הכתובת על המשקולת הוא אומן שייצר חותמות. כי אנחנו יודעים שחותמות נכתבו בכתב ראי, במקום לכתוב אותה כמו שצריך, הוא כתב אותה כמו שהוא רגיל לכתוב בחותמות, כלומר הוא התבלבל. התנ"ך, הממצא, קרוב למקדש שלמה, צפונית לעיר דוד, יסודות הכותל, הכל מתחבר. עיר דוד, כאן הכל התחיל.